עכשיו, כשמדברים על פרקי אבות, ביאורי ריש בני ישראל לפרקי אבות, קודם כל צריכים להבין את השיטה. השיטה של הרבה בפרקי אבות. אז זה לא שיטה שלו, לא המציא שום דבר, רק הוא מחדד את הדברים ומבאר אותם לנו. העניין הוא ככה. קודם כל זה נקרא מילי דחסידותא. ככה פרקי אבות נקראים בתורה שבעל פה. מילי דחסידותא. מה זה מילי דחסידותא? דברי חסידות. מה זה חסידות? זה לא הלכה למעשה. מה זה חסידות? לא, זה לא הלכה. הלכה יש לנו מכאן עד הודעה חדשה. יש לנו 4 חלקי שולחן ערוך. לא, אני אומר פרקי המשנה. יש לנו פוסקים ראשונים ואחרונים, ויש לנו המון ספרים של הערות על כל חלקי שולחן ערוך. אני התכוונתי לומר שפרקי אבות זה לא הלכה, כי ההלכה היחידה שהיא באמת של התוקף, ודאי. יהדות זה במשנה, זה ההלכה. זה לא הלכה, פרקי אבות זה לא הלכה. פרקי אבות זה לא הלכה, אבל כן, ויש 4 חלקי שולחן ערוך שסיכמו את ההלכה, ואחרי זה ההלכה נבנית לפי המבנה הזה של 4 חלקי שולחן ערוך, שלמעשה זה חלקי הטור, וכולם לא שווים כלום בלי החלק החמישי, שזה השכל הישר. כמו שציינו הרבה פעמים גדולי ישראל. אנחנו לומדים מסכת סוטה בימים האלה של ספירת העומר, ושם מדובר כן על אחד שאומר, תובע מישהו, רואה שמישהו תובע בנהר, והוא מסתם השחיין מצטיין, אבל הוא מתפלל שחס, זאת אומרת שאני אחלוץ תפילין, אז אני בא לחלוץ אותו, ואומרים אפילו לגבי הצלת אישה, כן? למרות שיש עיונים בפוסקים, האם ילך להציל אישה טובעת, אם הוא יודע שהוא עושה את זה, הוא מתכוון ליהנות מההסתכלות. כן? והרי עריות זה יהרג ובל יעבור, אבל פה העניין הזה, אתה תהרג ובל תעבור, אבל אם אתה יכול לבחור, אתה תהרג, אבל אל תעשה את הבחירה בשביל השני. אל תעשה בחירה בשביל האישה הטובעת, שהיא מעדיפה למות כדי שאתה לא תיכשל. אז אתה תעשה תשובה עד סוף החיים. בכל אופן, אז זה העניין. כן, אנחנו צריכים גם לדבר על מילי דחסידותא, כדי שהחלק החמישי של השולחן ערוך בראש שלנו קצת יגדל, כן, ויוכל להתמודד עם 4 החלקים האחרים, וזה לא פשוט, כן. כן, אדם יהודי שנושא עליו את 4 חלקי שולחן ערוך, הוא צריך חלק חמישי חזק, רחב כתפיים, ובשבילו הוא צריך ללמוד מילי דחסידותא. אז רב אומר שכל זה בדיוק מה שאמרת, זה לא הלכה, זה הוראות, זה נקרא בלשון החסידות לפנים משורת הדין. גם זה לא המצאה, כן, זה נקרא ככה בכל התורה שבעל פה, יש שורת הדין, יש לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין, מה זה נקרא לפנים משורת הדין? אם יש 2 אנשים שמתדיינים, אז אפשר לעשות לפנים משורת הדין לגבי אחד, ואז לגבי השני זה יהיה מחוץ לשורת הדין, כן? לכן לא שייך להקל או להחמיר בהתדיינות בין 2 אנשים. עכשיו, שזה לא ממש התדיינות בין 2 אנשים, תמיד השאלה היא מה זה להקל או מה זה להחמיר, כן? כמו בדיני תורת המשפחה. אתה תחמיר על דיני נידה ואתה תקל בשמחת הנישואין, זה לא דבר פשוט, כן? זה מצווה מדאורייתא כמו מצוות נידה. לכן פה תמיד המצב הוא לא פשוט, בכל אופן לפנים משורת הדין זה אומר לצד יתר יראת שמיים, יראת שמיים, יתר יראת שמיים, זה לפנים משורת הדין לכל הדעות. ככה זה הסתכלות החסידות. לכן, אם מדברים על ענייני תורת המשפחה, כשאני נסעתי את גרושתי בירושלים, אז גרנו שנה ראשונה, והיו שיילס, הלכנו לרב של השכונה, ואיזה פעם אחת הוא היה באיזה משהו, הלכה לרב אחר, כבר לא זוכר, או שהרב של השכונה, או שהרב שהלכה אליו באיזה פעם אחרת, אמר, תשמעי, עם הדברים האלה אין טעם בכלל לבוא אלינו. אין טעם בכלל לבוא אלינו, אנחנו יכולים רק לאסור. את רוצה שיהיה אפשרות להתיר, את צריכה ללכת לבייס האירוע של העדה החרדית. שם יש להם כתפיים רחבות, הם יכולים להתיר. זאת אומרת, במקום לענות, הוא אמר לה ככה. אז הוא כאילו, הוא לא ענה, אם שאלת הרב, הוא אמר אסור, אתה לא יכול ללכת את זה לכם. היא הלכה עם זה לבייס האירוע של העדה החרדית, באמת התירו באותו מקרה. אני זוכר את זה טוב, נחרת אצלי, אני לא הייתי עם כל
ברוך השם, עם התורה והחוכמה שיש לי היום, כן, זה היה לפני יותר מ-30 שנה, כן? אז למדתי משהו לדעת, כן? היום אני יודע לנסח את זה פשוט מאוד. לפנים משורת הדין זה לצד יתר יראת שמיים. ואז יודעים מה זה להקל ומה זה להחמיר מבחינת בורא העולם. אתה לא מתלבט. אתה חי עם בורא עולם, אתה חי טוב, כן? אתה יודע, יש לך יראת שמיים בראש, אתה עושה לפנים משורת הדין, מצד הבורא אתה מסתכל, לא מצד איך אני פה אתחכם, ככה או ככה. כן. ובאמת מאז היא פנתה רק לשם. כן, יש, תלוי מאוד, יש אישה שיש לה כל הזמן שלס, יש אישה ש... כן, יש כמה מיליארדי בני עולם חיים בעולם מאז שהבורא ברא את האנושות, וכל אישה זה העולם בפני עצמו בכלל. לכן גם הפרק בתורה שבעל פה, המדור בתורה שבעל פה, שדן בכל ענייני נישואים, זה נקרא נושים. למה זה נקרא נושים? נושים זה עולם בפני עצמו, שאנשים לא יחשבו שכן, שכמו שיושבים, כן, יושב בית מדרש מלא ויושבים פה 200 בחורים, פחות או יותר הם בזה. נשים זה לא ככה, כל אישה זה עולם בפני עצמו, בכלל, שלא דומה בכלל, בכלום, לא בגשמיס, לא ברופניס, לאישה אחרת. ככה זה. בקיצור, מילי חסידותא, לפנים משורת הדין. זה דבר ראשון שהרבא אומר. דבר שני אומר, תחשבו למי נאמרו הדברים האלה. הרי אנחנו גם כשאנחנו רואים בעין פשוטה, כשקוראים, כשאני פעם ראשונה בחיים שאני למדתי את לשון הקודש, והיה בבית סידור שער השמיים, כן, של הספרדים מה שנקרא, כלומר של חסידים שהם לא חסידי חב"ד, כי אלה... זה סידור כבר שרק בבית הכנסת אני ראיתי כשהייתי בן 16. והמוצא שלי מחסידי סדיגורה שבוולין, לא בוולין, בפודוליה, יותר דרומה מוולין. כן, אז בבית היה סידור שער השמיים שהביא אבא של אבא איתו. ושם היה פרקי אובס, ואני עם המילון העברי-רוסי של שפירא מפלס את דרכי שם, וברוך השם, מאז זכיתי ללמוד כמה וכמה פעמים את הפרקי אובס, כן. ב50 שנים שחלפו מאז שפעם ראשונה קראתי. מאיזה גיל התחלת ללמוד עברית באמת? אני בערך ככה, מסתמה, בגיל בר מצווה אומרים שהם מתעוררים כל ענייני הקדושה באדם. אני אמרתי, קודם כל אני לומד את שפת יידיש. לא חסר חומר, היום מוציאים מגזין, אגב, ברמה ממש מפוארת. שם היה ספרות והיסטוריה, למעשה כל מיני דברים שאני יודע, תולדות עם ישראל, זה מהחומרים שפורסמו שם. היה נקרא סובייטישר היימלנד ביידיש, ואני במקרה למדתי את השפה הגרמנית בבית ספר. ובבית היה כאמור מילון עברי רוסי, ואני פשוט התלבשתי על הנושא הזה. תוך שנה קראתי יידיש ספרותית פרפקט. אבל מה עם עברית? וישירות קפצתי ללשון הקודש. אחרי זה, שכבר הייתה לי ידיעה רחבה בלשון הקודש מתוך כל מה כן, קראתי בסובייטישר היימלנד, שם פורסמו יצירות ספרות עם הערות קפדניות לכל מילה של לושן קדש וכו', גם עם הפירוט בהברה אשכנזית, איך זה צריך להיות, כן? אז אני כבר קפצתי ללושן קדש והתחלתי ללמוד את זה, והיה מאידך כבר, טוב, לא כבר, איך אומרים, אני המצאתי את זה, כן? שאני נוסע ברכבת, יש פה ברוך השם מחם, חמין בכל קרון של רכבת נוסעים וכו', ותמיד הדיילת שם, זה נמצא ליד המקום של הדיילת, והיא תמיד זה, כן, לעזור לך, להוציא לך מים, אני תמיד אומר, אני המצאתי את המחמים האלה, כן? זה יצרה ממני פי 3 בדרך כלל, כן? אז אני אומר, אני המצאתי את המחמים האלה. אז אבא שלי עבד במפעל שייצר מכשירי רדיו וטרנזיסטורים, אז היה בבית טרנזיסטור, כן, הכי טוב שאבי קנה במפעל, הוא שילם כסף, אבל כמובן כבר היה שם בפנים אולי גם איזה משהו יותר מיוחד. והיה אפשר לשמוע רשת ב' של שידורי ישראל, כך היה נקרא,
בעברית ובלי שום בעיה. מבלרוס? ישבתי במינסק ושמעתי שידורי רשת ב', כן. איך ייתכן? וואו. כן, בגלים קצרים, 25 מטר, חופשי, כל היום, מתי שאני רוצה, כל שעה שומע חדשות. למדתי עברית פרפקט תוך שנתיים. כלומר, שלטתי גם בעברה האשכנזית שאני מתפלל בה, וגם את העברית, או יותר מזה, כבר תיארתי לעצמי את כל החיים בארץ, עד כמה שאפשר לתאר משידורי רדיו. אבל ידעתי כבר מה היחס לדתיים וכולי, כמובן לא כמו שלמדתי את זה כשכבר הגעתי לשם, אז לא ניתן לתיאור, כן. על הפגנות בחורי ישיבות לצבא, בנות דתיות לנו, זה לא סיפרו בשידורי ישראל, אבל דברים אחרים כן היו שם. מאידך הייתה רמת מסורתיות שהיום זה נראה משהו הזוי בכלל. כן, נכון. בשעה 6 בבוקר, שמע ישראל ומשנה יומית. הייתי פותח כל בוקר הייתי פותח עם זה. קם לבית ספר, אני קם ב5:50, ב6 חזרתי לחדר שלי, התעמלות בוקר קצרה עם שמע ישראל ומשנה יומית. כן. לא לבית ספר. זה היה כותבים... כן, כן, כשלמדתי עוד בבית ספר, כן, כן. עם קריינות איכותית כזאת. בוא נגיד בערך מסוף שנת 74 למיניונום, אני האזנתי קבוע, כן, קבוע לרשת ב'. כן. פיצר. היום אתה דובר גרמנית? גרמנית לא, אני מעולם לא הייתי דובר גרמנית. לא למדתי יידיש, כן, למדתי יידיש, למדתי לשון קדש. אז אני שמתי לב, בפרקי אבות מדברים דיינים, עורכי הדיינים, אמרתי, מה זה פה? זה הדרכה לדיינים. אחרי כמה שנים שכבר למדתי את השיעורים של רש בני ישראל, את הלימודים עיינים בפרקי אובס. הרי כל השנים שרש בני ישראל היה לעינינו, אז היו כל שבוע מוצאים גם דברים חדשים, גם חוברות כאלה. זה לא היה ברמה פוליגרפית מפוארת כמו היום, אבל היה מגוון נורא. אני אספתי את החוברות גם הקטנות האלה שמפזרים בישיבה בכפר חב"ד, כל שבוע משהו על פרקי אבות, משהו על פרשת השבוע, וזה היה לארגז כזה, קרטון לא גדול, וזה נסע איתי לכל מקום, הייתי יושב וקורא בזה, היכן שהייתי. כן. אז באמת הרב אומר שזה הדרכה למעשה לעיני העדה, כן, לדיינים ולרבנים ולאנשים שיושבים על מידים, כן. אז ספר קצת חשאי, אז למעשה מה זה שייך אלינו? אנשים פשוטים, לא מצטיינים לא ביראת שמיים יתרה, ואנחנו לא דיינים שיושבים על מידים וכו'. נו, מה שהרבל אמר, אני ארשה לעצמי לומר, בימינו אנחנו יודעים איך נראים הרבנים ואיך נראים הדיינים, אז למעשה כל אחד אדרבה שישים את עצמו במקומו של דיין ובמקומו של רב, וכן, וכמו שאומרים, יתחיל להזיז את הכדורים בראש, כמו שאומרים ברוסית, להניע את הכדורים בראש. אבל גם שעולם בתיקונו, וכשהיו רבנים בשיעורם של הדורות הקודמים, כן, אז זכיתי אישית להכיר שני אחרונים, זה היה הרב לופס בעכו והרב דרמר, היה יום ההילולה שלו. אתה הכרת את הרב לופס מעכו? א' דיגר, כן, רק פעם אחת נסענו אליו, אבל דיברתי איתו שעה מסוימת, כן, אז ראיתי מה זה רב, כי אתה יודע, קוראים בספרים, כן, גם בספרות יידיש הענפה הזאת, כן, קראתי ספרות שקראו אנשים שכתבו אנשים שלא היו, כן, שונאי דת מושבעים ומופרעים כאלה, כן, שהיו, אז שם, מה זה מדברים על רב? הנה, אתה מתאר לך דמות של רב, כן, כי כבר זה נכחד. והרב דרמר, אני הייתי עוזר שלו לבירורי יהדות, יותר מ6 שנים, בקריית גת. א' באייר זה גם יורצייט של אימי סקרינושי, של אמא שלי, כן? סבתי מצד אמא, וזה גם אותו יום, זה יום ההילולה של הרב דרמר, כן. אז בדורם של הרבנים האלה, אתה לא מהאנשים האלה, אז מה לך לקרוא את ההוראות עליהם? בכל אופן, הרב אומר, אדרבה. איך אומרים? הרגל טבע שני. תתרגל ותיכנס בעניינים האלה, ואז
תהיה יותר מסודר ממה שאתה לפני זה. בשביל זה טרחו גדולי כמה דורות והשאירו לנו את פרקי אורס. זהו, זה שתי ההנחות שצריכים. והרבא כל זה אומר מצד זה. כלומר, למעשה אין פה ביאורי פשט, כמו שבוא נגיד הרב עובדיה מברטנורה מסביר את זה, יש התייחסויות לעניינים האלה, אבל בעיקר זה הכל מתוך, בוא נגיד שהרבא מחדד את העניין הזה. כי באמת, בלי זה, זה הכל נראה מן כאלה, אתה יודע, פתגמים ומכתמים בנאליים להחריד, ולכן כל קצת שומר מסורת בארץ אוהב ככה, אתה יודע, להפליט אחרי חמין, כן, להפליט מלמעלה אני מתכוון, ותוך כדי ההפלטה המעוצמת מלמטה. אם אין אני למילה, אל תהיה ואלה ואלה. או זה נשמע כזה בנאלי וזה. לא, יש בזה דברים עמוקים ביותר וביותר. אבל גם הדברים הבנאליים... יש גם בבנאליות יש דברים גדולים, בבנאליות יש גם, ברמת הפשט הבנאלי יש דברים גדולים. האומר שלי ושלך זה מידה בינונית, יש אומרים זו מידת סדום. זה דבר עצום, כל התיאוריות הכלכליות פה דחוסות בתוך הפתגם הזה, כן, כי הכל כלול בתורה. כמו המעשה ידוע ברב רש"ב שנסע ברכבת ברוסיה אי שם לפני 110 שנים, 115 שנה, אבל נספר פעם אחרת. אז בואו נראה משהו שנראה גם כן משהו כזה בנאלי, ואיך הרב מפרש ישר בעניין של מילי דחסידותא. ואדרבה, יש הרי שאלות, ביאורים של הרב לפרשות השבוע, כן, שזה ביאורים מדהימים בבהירותם ובחדשניותם. הרב מתחיל משאלות, יש כמה שאלות גם שאומר, זה ממש קלוס קשה, שאלה שמתבקשת, ואני לא יודע למה לפניי לא שאלו אותה. זו שאלה שכל עם הארץ צריך להתעורר לשאלה הזאת, כן, זה הרבה פעמים הרב אומר את זה, כן. ואז הוא מסביר דברים עמוקים בפרשות השבוע. ופה תמיד השאלה שהרבא שואל, זה לא הרבא שואל, זה כאילו כמו שערוך הביאור, כן? וכשהרבא דיבר בהתוועדויות, בסיכס על פרקי אבות, זה הרי מלוקט, כן? לא שהרבא נתן שיעור בפרקי אבות, כן? אז זה פשיטה, תמיד מדובר במילי דחסידותא. פה איך שזה ערוך, תמיד כותבים כל בשאלה, מה זה שייך למילי דחסידותא? ובכן, הוא זהירין ברשות שאין מקרבין לו לאדם אלא לצורך עצמן. נראים כאוהבין בשעד הנאתן ואין עומדים לו לאדם בשעד דרכו. במובן הפשוט שרשות זה הרשויות, אבל זה פשיטה. מה אתה קורא עכשיו? זה פרק ב' שלנו, שאנחנו קראנו בשבת שעברה. השבת ראשונה אחרי פסח קוראים פרק א', אחרי זה פרק ב', ואז מסיימים עד שבועות אני מניח. עד שבועות, יפה. ומנהגם של רבים וטובים, וזה מנהג של חסידי לובביץ', שממשיכים כל שבתות הקיץ. ואז כבר מסדרים את זה לפני ראש השונה. או שבת האחרונה 2 פרקים, או 2 שבתות האחרונות 2 פרקים. זה משנה ג' בפרק ב'. משנה ג' בפרק ב'. המבנה הוא ככה שאומרים 5 הפרקים הראשונים זה משנה, והפרק האחרון זה ברייתא. טוב, למעשה אין משמעות לחלוקה הזאת, כי במילא זה מסכת אחת שלא חילקו אותה לפי החלוקה של משניות וברייתות בתוך נוסח הגמרא, כן. הוא זהירין ברשות. רשות כוונה זה הרשויות, כן, הרשויות. נגיד, זה דבר בנאלי, אבל הוא נכון. דבר בנאלי לחלוטין. אבל הוא נכון לנצח. הוא נכון לנצח, זה כן. גם יש לנו בתור אזרחים. זה כן, אבל הנה אנחנו בבוקר מברכים ברכת התורה, שלפני זה אסור לדבר דברי תורה, אפשר לדבר כל דבר אחר.
אז אם אתה, נגיד, טובל במקווה, במקרה עוד לא בירכת ברכת התורה, אתה יכול להגיד שראש העיר שלנו רמאי, זה אפשר להגיד. אבל להגיד את המשנה הזאת, פרקי אבות אסור לך, כי זה דברי תורה. כן, זה דברי תורה. אז לכן, יש פה דברים בגו. עכשיו, השאלות. אין זה עניין בהוראה ועבודת השם. ופשיטה שאינה הנהגה של מילי דחסידותא. זה רק אומרים לך שלא תהיה הנהגה במילי דשטותא. כן, שלא תתלהב מזה שזה בעל תפקיד מראה לך פנים. כן, שוחקות. כן, ואפילו מצחיק להגיד שהוא מחזיק סכין מאחורי הגב, זה ביחסים אישיים, אתה צריך להיזהר, כן. כמו שאומרים, כבדהו וחושדהו. אבל אם זה איש הרשויות, אז זה לא סכין, אלא הוא מחזיק את כל מה שהוא מחזיק בשביל לדפוק אותך כל הזמן, ואתה לא צריך בכלל להתפעל ממנו. דבר פשוט ביותר, כן? זה לא מילי דחסידותא. לכאורה אין זו הוראה שווה לכל נפש. היא רק מכוונת לכאלה שיש להם עסק עם השלטונות. שוב, אדם רגיל שהוא לא טבוע במילי דשטותא, אין לו עסק עם הרשויות, כן? בפרק ראשון שנינו אל תתוודע לרשות. אדרבה, ההוראה היא לא להתוודע לרשות. אם אתה כבר צריך את העניין של רשויות כפשוטם, אז מה אתה מתחיל לדבר פה מוסר? אתה מדבר כנגד זה, מה זה דרך חכמי ישראל שמדברים לאנשים כערכם? אמרת, אל תבדוק שהשקע חי על ידי זה שתכניס שתי אצבעות. אבל דבר אתה מכניס שתי אצבעות, אז ישר תמשוך אותם אחורה. זה מצחיק. אבל לא ככה, אני רואה את זה, אל תתוודע לרשות, להתוודע, יש הבדל בין להתוודע להזדקק. זאת אומרת, אם אני צריך עכשיו לסדר עניינים עם הרשות, זה לא מה שצריך לגלות. הנה חינמי, כן, אבל... זה לא שלדחות אותה משתי... אבל דבר מקרבין זה רק אם אתה הולך להתוודע מזה. מה את אומרת? לסדר עניינים ודאי שצריכים, אין פה ברירה. מה תעשה? זה לא להתוודע... מה תעשה? כמו שהרבא ענה לעדה החרדית, איך אתם בבחירות משתתפים וזה, אומר אתם משלמים על המים, אתם משלמים לעיריית ירושלים. אנחנו ודאי משלמים על המים. אני אשתייק בלי מים, מה נעשה? איך תתחכם? אני אומר, אתם משלמים על המים לעיריית ירושלים, אתם כבר שותפים מלאים בכל התועבות של השלטון בארץ. נגד הדת והשרצת עבודה זרה והכל, אתם כבר שותפים, כל השאר לא משנה הרבה. אבל אתם מבינים שאי אפשר להישאר בלי מים בבית, אז יהודי במושב נידח שישאר בלי מקווה לתארס המשפחה. ושישארו בלי השגחת כשרות וכל מיני עניינים כאלה, רמוני יהודים, אתם צריכים גם על זה לחשוב, כמו שאתם מבינים יפה מאוד שאי אפשר להישאר בימי השעורים בלי מים. כן, זה הרבא אמר, אני מעצמי לא הייתי אומר, אני מחזיק בצד של העדה החרדית, אבל אני אישית לא השתתפתי בבחירות, כן, מאז כבר, עוד לפני שנסעתי את גרושתי, כן, אני כבר לא הייתי משתתף בבחירות. ראיתי מה יוצא מההשתתפות בבחירות. אבל בכל אופן, מבחינה עקרונית זה המצב. אז ודאי שאתה נזקק עליהם, אבל אל תתוודע. אז מה אומרים? אל תדע. הביאור, קודם כל, עזוב את כל הקטעים האלה של חוויות העולם. אנחנו יהודים, אנחנו פה מדברים עכשיו על עניינים רוחניים. רשות היא השליטים שבאדם. שכלו ומידותיו. זאת הרשות. זה מה שצריך, לכן זה השיעור הראשון שלנו. קודם כל אני רוצה ככה להראות לך את מבנה החשיבה כשאנחנו ניגשים לפרקי אבות. כן? צריך לזרוק את כל העניינים האלה, ענייני העולם יצוצו גם יצוצו, אבל קודם כל פה זה עניינים של זיכוך הנפש, של זיכוי האדם וזיכוי הרבים, ולא בכל הדברים האלה. השליטים באדם זה השכל והמידות. אלה השליטים, כן, השכל והמידות, כן. בקדושה זה החב"ד והמידות היא קדושה. ובהיפך הקדושה זה השכל של הנפש החיוניס, כן. והמידות הבהמיות, קיטרין דמסרבותא.
אנחנו למדנו בתניא למה נקראים קיטרין דמסעבותא ולא מידות. מידות זה בקדושה מידות. כולם ממודרים, מדודים, מסדרים, משרתים מטרה אחת, לעשות לבורא יתברך דירה בתחתונים. ולא במידות הבהמיות, כל אחד רוצה להיות מלך, כולם שמה, כן, כמו שהכללה שכולכם תהיו ראש. כן, לכן הם קיטרין דמסעבותא, בטומאה כל אחד רוצה להחזיק בכתר, כן. דיברנו על בחירות, כן. זהו. אז השכל והמידות הם השליטים. ואמר, הבו זהירין ברשות. בהמשך למה שאמרת, כי אדם זקוק לשלטון זה. למה זקוק? כי כאוהלים ניתאיו, כן. זה המשפט שאומר... נתינו אוהל, לא מרצוננו, אלא הקדוש ברוך הוא נטע אותנו בעולם הזה של עשייה דעשייה. אז אנחנו עובדים פה לפי חוקי המצב הזה, גם אסור להגיע גם לקלוט הנפש אפילו, כן. המעשה ידוע שהמגיד נכנס, המגיד ממזריץ' נכנס, וראה שם כמה חסידים שכבר אז הוא לקח איזה משהו שם, איזה קנקן של עץ מה שהיה, או איזה חפץ כזה, זרק ברעש גדול על הרצפה, ואז כולם התנערו כזה וזה. מה שראיתי שמאוד מעט הם מגיעים לקלוט הנפש. אולי גם כן, גם לא צריך להבין את זה בפשטות הבנאלית ממש, כן? יכול להיות, לא שהם מגיעים בזה הרגע לקלוט הנפש ויעלו למעלה והמגיד במזרש הוריד אותם. ולא יכול להיות שהם בהתעלות הרוחנית שלהם מגיעים להכרה שכן, כמו שאמרו גם בגלוי בתורה שבעל פה, נוח לא לאדם שלא נברא משנברא. אבל אמרו, ואתה שנברא, שלא אכפת בחיים המאוסים האלה חליק. לא, הם יפשפש במעשיו יום יום. 120 שנה יפשפש במעשיו, ולא ימאס בחיי העולם הזה. ולא יחשוב שוואלה, כלות הנפש, כמה טוב היה אם הייתי עכשיו מזדכך לעולמות העליונים. אתה מבין? לכן גם פה, לכן הוא זרק איזה משהו. אז זה נתן להם להבין, תשמע, אתם פה עכשיו יושבים בזה, יבוא איזה עכשיו איזה גוי אוקראיני, כדרכו איזה פורע, יעיף לכם איזה משהו בחלון, או איפה אתם תהיו עם כל הזה. לכן, לא יותר מדי להתאפס העניין של כלות הנפש. מגיד ממזריץ' שהוא בעצמו באמת היה קודש קודשים, הוא היה למעשה חצי מזוכח כבר בעולם הזה. כן. זה העניין. אז זקוק לשלטון הזה. אחריו להיות זהיר בו. כי לפעמים מתהווים המוח והלב דבר בלתי רצוי. ואז על האדם לדעת שהן מקרבין לו לאדם. נראים כאוהבים. זה לצורך עצמן והנאתן בלבד. כן. אל תימשך יותר מדי. יש מצווה לענג את השבת, תענג את השבת. וכיוצא בזה דברים, עוד גם בעניינים של לימוד תורה. אז זה הכי הרבה נאמר. אם חס וחלילה לומד תורה כדי להתגדל או דברים כאלה, זה כמו שמבואג בתניא ברחוב. בעזרת השם נחזור ללמוד תניא, אני מקווה. גם כן. לפחות קצת. חייבים לעמוד על המשילות האלה. בחיים חייבים לעמוד עליהם. אני לא יודע הרבה, אבל ברוך השם לפחות שאני כל יום פותח תניא, ובחצי השנה הזאת של קיץ פרקי אבות, אז אני עומד ברוך השם על משילות, כן. זהו, אז לצורך עצמם והנאתם, שלא תימשך אחרי העניינים האלה השכל והמידות אומרים לה, כמה טוב אתה עושה את זה. אז איפה מסביר את התוודה לרשות? אנחנו עכשיו במשנה הזאת, מה תתוודה, לא תתוודה לרשות, אפשר לראות מה הרב אומר שם, כן. זה היה קודם, לא? לא, זה בפרק אחר. הבנתי, אוקיי. הנה, למה? זה לפרק א', זה משנה הבא בתגר. אנחנו עכשיו בפרק ב'. אני יודע, אבל אם מפריע, איך הוא מסביר את זה, ואל תתוודה לרשות. אתה רוצה שנדלג עכשיו לשם? בסדר. אם זה הגיוני, אם זה בסך הכל המשך. זה הגיוני. לא, זה לא המשך. אמרתי להפך, זה לא המשך. כי לא יכול להיות שבהמשך שכבר נאמר על תתוודה, שיגידו
שמה אתה עושה כשאתה כבר... כי להתוודע זה פשוט גם סוג של חיבור יותר עמוק. אינכי, כן, אינכי נמי. איפה זה? עכשיו נראה. משנה 10. פרק ראשון משנה י', נכון, כן. פרק ראשון משנה י'. פה כתוב שנא את הרבנות. זה אני אהבתי שהיה מספר הרב בן חמו, הרב הספרדי של קריית גת, היה מספר על אבא שלו. אבא שלו היה אישיות משכמו ומעלה. הוא היה גם תלמיד חכם מובהק, והיה גם עשיר גדול מופלג. ובמרוקו היה לו בית מדרש פרטי. הוא היה מסתם בין השאר, אני לא חושב שהרב בן חמו פירט לי את כל הנכסים של אבא שלו. הוא הזכיר שהיו לו אחוזות עצומות של דקלים, כן, של תמרים. מסתם היו לו עוד בקרות הכנסה. הוא החזיק 10 בטלנים, כמו שכתוב, שצריך להיות 10 בטלנים על שולחנו. כן. והגיע לארץ, הוא עשה בית מדרש קטן לעצמו, כבר לא החזיק 10 בטלנים, כן, בכל אופן. אז הוא הגיע לארץ, הציעו לו להיות דיין. בלי בחינות, בלי שום דבר, להיות דיין. אמר, לא רוצה להיות דיין. אמר, אתה יודע מה, אנחנו נשים אותך דיין בבית הדין הגדול. רק צריך שם איזה הליכים, לעבור הליכים מסוימים, אבל נשים אותך שם. בחינות לא צריך, אלא נשים אותך בבית הדין הגדול. אמר, מה אני בבית הדין הגדול? אמר, בסדר, תהיה רב עיר באשקלון. אבל אתם רוצים ממני, שנא את הרבנות. זה צריך לשמוע איך הרב בן חמו מספר את זה. ואבא שלי אמר להם, מה אתם רוצים ממני? נאמר, שנא את הרבנות. עכשיו, אתה רב עיר, אף אחד לא אמר לו ששמע את הסיפור הזה, כי יהודים אנחנו אנשים נעימים, בפרט הספרדים, האשכנזים לא. אם זה היה בין אשכנזים, בוודאי אומרים, ומה אתה בעצמך? יש מה יש, כן, כאילו אומרים, העולם הוא לא שטוח, לא חד-ממדי, לא כמו המחבולים שאומרים הארץ פתוחה, אבל גילו שהארץ פתוחה, כן, על המוח שלהם. סבא רבא שלי היה בדין הגדול יחד עם הרב אלישיב, והוא פעם אחת ראה בשוק מחנה יהודה סבל אחד, והיה לו כזה, היה להם כלב, כמו בגדים מיוחדים נראה לי, כי הוא זיהה שהוא היה נראה רב, אוקיי? ואז הוא היה בשוק איזה אחד ממרוקו, עם סבל, שהיה לו, ואז הוא ראה את סבא רבא שלי, אז הוא התחיל לדבר איתו בדבר תורה, וסבא רבא שלי ראה שהוא תלמיד חכם גדול. אז אמרנו, מה קורה? אז הוא אמר, אני הייתי דיין במרוקו, אבל פה אני סבל, אני פה שום עבודה, והוא אמר שרציתי להתקבל גם לאיזה משרה תורנית ולא נתנו לו, כי הוא היה ספרדי. אז סבא שלי נתן לו ללבוש את הבגדים שלו ללכת, הוא היה נראה לי אחר כך רב של חיפה או משהו כזה, של אחד מהקריות שם, יודע. הוא היה עם 10 ילדים. זה מעשה מדהים. תשמע, מה שסיפרת עכשיו, תעלה על הכתב, אני למצער אפרסם את זה בערוץ הטלגרם שלי, בלי לנקוב שמות. אבל במילים שלך, מה שעכשיו סיפרת לי, תעלה על הכתב, אני אפרסם את זה. אני אכתוב, סיפר לי יהודי מהעדה כזאת וכזאת, שכך היה מעשה, כן. כן. זה מזכיר לי משהו, הרב ברקוביץ' מזכיר את זה בהרצאות שלו, ואני שמעתי את זה לפני 40 שנה מאנשים ממישהו שהכיר את הדמויות הפועלות, כן. יהודייה, סיימה בית ספר תיכון ונמשך ליבה למדעים מדויקים. אין פה שום גנאי אגב, והרבה פחות ממה שלמדעי החברה, כן. הלכה לאוניברסיטה, סיימה בהצטיינות. ראו שהמשפחה שמעון, חזרה הביתה. טוב, יש לה מוח מתמטי. היא עשתה 1 ועוד 1, והלכה למשרד הפנים, למינהל אוכלוסין, ועשתה שם משפחה שמעונוביץ'. ויה מיזמר נכנסה בשנה הבאה לאוניברסיטה. כמו שהדוד של אמא שלי, הוא היה עורך דין גם מאוד מאוד רציני, הוא היה עיראקי, הוא היה מעיראק.
והוא היה מתעסק, אז היה הרבה חיילים משוחררים משפט צבאי, אז אם היו מזרחים, אז הם היו נותנים להם משפט יותר קשוח אם הם לא היו מזרחים. אם זה היה... אז הוא היה אומר להם את זה, היה להם כזה סוג של סימון בעיה, אתה עושה לו משפט כזה או משפט כזה, אני לא יודעת למה זה קשור, אבל זה היה כאילו קשור, אם אתה מזרחי אז זה כסח אותו יותר, כאילו. בהחלט הם היו בטח. זה אין מה לעשות, זה טבעי. אנשים כשהם מגיעים ממעמד מסוים יש להם על מי להסתלבט, בפרט ששנה לפני כן שחטו אותם בגלל שהם יהודים, אז הם רצו לעשות את מה שעשו להם או לאחרים. בערוץ הטלגרם שלי ההרצאות של הרב ברקוביץ' עם תמצית, כי השמות שנתנו כל החבר'ה הטובים אבל לא כל כך עמוקים שהקליטו איתו את השיחות, אז השמות של ההרצאות הן לא מדויקות, אז אני עם קצת תמצית מפרסם את זה עכשיו בערוץ הטלגרם שלי, וכדאי מאוד לשמוע להקשיב לכל מילה. בשבילי 95%, בוא נגיד, זה לא חדש מה שהוא מספר. 5% הם גם כן מבהילים ביותר, כי הוא מדבר ממש ממקורות, מה שאני ידעתי באופן כללי מה שהרבה ספרים קראתי בנושא, ואני עוד הכרתי את אנשים שחי באותה תקופה, אבל הוא ממש מצטט מקורות שם, זה מבהיל ביותר. זה שיוליוס שטרייכר אמר במשפטי נירנברג, שאנחנו בסך הכל, אנחנו פרסמנו את מה שהציונים רצו מאיתנו, זה אני לא ידעתי. וזה מופיע בכתובים, זה מה שהוא אמר, הוא בעצמו מעיד. זה עורך השטירמר, כן? הוא אומר, אנחנו פרסמנו מה שהציונים רצו מאיתנו. השם ירחם. זה לא עובדה רשומה, כן, הוא פרסם הרבה דברים, ומה רצו בדיוק הוא גם לא סיפר. העניין הוא שהוא מדבר על הציונים כמו על שותפים, כן. לא במאה, זה סך הכל ניסו לכל אחד לנצל את הכוח שלו, כאילו, אז ברור שהיה אינטרס של המדינה, כי הם לא מדבר אם זה נכון או לא נכון, שיהיה רדיפות באירופה ושיעלו אותה. בנו ליהודי מזרח אירופה שיעלו, כי הם היו מיליונים, אבל לא הצליחו, כי בסוף שחטו אותם. אז לא רצו גם מיליונים, לכן כדי שלא תישאר עם הטעות הזאת, אז תשמע את ההרצאות של הרב ברקוביץ', הוא יגיד בדיוק. עדיף שפרה אחת מכל אלה. רצו שכמה יעלו ואיך הם ניסחו את זה. הם רצו שלא יעלו חרדים, אבל רובם לא... אתה מכיר בארץ, נכון, מוסדות, סמטאות, רחבות וכיכרות על שמות רופין ונורדאו, נכון? רופין ונורדאו. אז הוא מפרט שם מה הייתה תורתם. הם היו סוציולוגים, בעלי רמה. והם פרסמו את הכתבים שלהם בראשית המאה ה-20. ובאיזה שפה הם פרסמו את הכתבים שלהם? בשפה גרמנית. הם פרסמו בשפה הגרמנית. אז למעשה, כן, הם קדמו, ודי לא מבין מי למד ממי. השם ירחם. כדאי לשמוע את ההרצאות שלו. אל תתוודע לרשות כדי ליטול ריבונות על ידיה. הנה אל תתוודע לרשות שלא יעבירוך על דעת קונך כמו שהראה לדואג האדומי. זה אומר רבי עובדיה מברטנורה. עכשיו בוא נראה מה אומר על זה הרבה. לא אומר, אולי הרב אמר משהו, אבל בכל אופן מסדר הביאורים לא מכניס פה שום דבר. זאת אומרת, כשאין פה על איזה קטע, לא מפאת צמצום מקום. זה ספר נרחב מאוד, יש עוד חלק ב' במיוחד על הפרק השישי העצום ועוד השלמות. למעשה אין המקרא יוצא יודעי פשוטו, כן? אין המקרא יוצא יודעי פשוטו. לכן פה זה באמת צריך להבין בפשטס. מה שהרב מברטנורה פירש לנו, זה מספיק לנו, ופה כן, שמעיה, להיותו נשיא, היה זהיר תפי במידת הביטול, וכידוע שרוממות המלך קשורה עם תכלית הביטול שלו. אל תתוודע לרשות שלא יכוון אדם לומר אני הוא שר העיר וכו'. כלומר,
זה למעשה הוראה, אבל היא לא לגמרי כאילו בעולמות רוחניים, מבלי קשר כל כך למציאות הגשמית. אבל אם ממשיכים ברשות שהכוונה הרשות זה המידות. אלא פה הכוונה, מה שכן מסדר הביאור מביא מדברי הרבה, שהכוונה גם כן לאנשים מורמים מעם, אבל מי שמחזיק במשרה, שלא יגיד, אני בתור ראש עיר, כן, עשו מפעל של זבל הודים, אתה יודע, זה ריחות, לא יודע איך ההודים חיים שם בהודו, אומרים שם ריחות מזוויעים. אבל לפחות הם כל הזמן מטבלים את זה עם תבלינים שנפשו של אדם רגיל ישר מתפקעת. בכל אופן, ספק אם אפשר לקדש בבית בליל שבת בקיץ. כזה סירחון, צחנה עופפת את כל העיר. הוא נוסע במכונית, זה היה שויסמו, דהרי ראש העיר היה. כמדומני הוא שם הוא כבר מורש שם, הוא 10 שנים שם. אז הוא היה ראש העיר די טרי. נוסע במכונית משוריינת עם מזגן, אומרים לו, מה אתה אומר על הדבר הזה, משהו יקרה פה. וכנראה עד שהם הוציאו את כל הכסף שאפשר, הרי זה כל קילומטר זה פרוטה, כן? אתה מסיע פועלים, אז צריכים לחסוך. אז הם לוקחים את הכבשים לעבודות שפוטות בקריית גת, כן? אז היא איבדה מעמד עיר פיתוח, כשהליכוד היה בשלטון וראש העיר היה איש ליכוד, אז בתקופתו העיר איבדה את מעמד עיר פיתוח, כי צריכים להיות פטריוטים, כן? הרי הליכוד בשלטון עכשיו זה השלטון שלנו. חבל על הכסף שילך יותר לפורשי צה"ל, כן? לא ילך לקריית גת. אבל לוקחים שם כבשים לעבודות שפוטות עד היום, אבל שלא יעלה יותר מדי כסף להסיע את הכבשים. אז זה היה ממש סמוך ונראה. ועד שסגרו את המפעל הזה, ראש העיר אמר, אני לא מרגיש כלום. הוא יושב בתוך הרכב המשוריין הממוזג, אומר, אני לא מרגיש כלום, אתה לא מרגיש את הצחנה בחוצה, אני לא מרגיש כלום. כן, אז שלא יגיד אני בתור ראש העיר, והוא כבר מתנהג, הבדיחה, לפי תרכבות. אז בקיצור, מה שהכוונה פה על תתוודע ברשות באמת, שלא תתקרב אליהם אתה ביוזמתך, בפשטס, לרשות בפשטס, ושהם מקרבים אותך ביוזמתם, אז זה כבר דבר פשוט, שאין פה להתלהב. כן, זה כבר דבר פשוט, ושם כבר מדברים על דברים אחרים. ופה זה כפשוטו, וגם הוראה כזאת גם כן קצת חסידותית, אל תגיד אני בתור זה, בתור זה. הרב שאול קוסובסקי היה כזה, רב גדול של הליטאים, של החזונישניקים. החזונישניקים זה הליטאים החמורים שהולכים עם מעיל ארוך וזקן, ואנשים יראי שמיים ונחמדים ביותר. ושמעתי הרבה שבחתונות שלהם, באמצע החתונה שרים, מנגנים ניגוני חב"ד. חשבתי, זה הזיה מטורפת של חב"דניקים. הם ממציאים לעצמם איזו נקמה מתוקה בסמא פרביסון מסנגדים, כן? עד שבאמת זכיתי להיות בחתונה של, כן, יהודי צדיק אחד, כן, מרוסיה, ואשתו עליה שלום, הייתה צדקת, אפשר לומר זכר צדקת לברכה. היא הייתה בת עיר, הייתה מהעיר שלי מינסק, ושמעתי על המשפחה הזאת שהייתי במינסק, כן, שאחת משלנו, היא שם אדוקה וזה, זהו, אז והיא נפטרה ממחלה מסכנה, הוא התאלמן, כן, ואז הוא הזמין אותי לחתונה של אחד הילדים, הייתי בחתונה הזאת. אז אני רואה באמת באמצע החתונה, אחרי ריקודים וכל זה, חתונה שמחה מאוד, באמת שמחה אמיתית, שמחה ויראת שמיים, הן קשורות ביותר ויותר. בחתונה של המסנגדים, ששם מעיל קצר והרבה מגולחים, והזקנים מגלים סימני סידור, אז לא ראיתי אף פעם שמחה כזאת בחתונה בכלל. שם ממש כמו חתונה חסידית, או כמו חתונה של קווקזים, גם הייתי בחתונות של קווקזים דתיים, גם כן כמה. ממש חתונה אחלה חתונה. כולם מתאספים מסביב לשולחן.
אני חושב מעניין מה יתחילו לעשות. ואז פתאום רץ אליי אחד הבנים של הידיד הזה שלי, ואומר, אתה הרי חבדניק. אני אומר, כן, נכון, כן. אתה חייב להכיר ניגונים, עכשיו אנחנו שרים את הניגונים. אמרתי, אני לצערי לא בעל מנגן בכלל, אני רק יכול עם מילים. אז אני משהו אשאיר לכם שיש מילים, אז אני אשאיר לכם משהו. שרתי שם בטח של פלי הודעס ממני כנראה, שם הסיום טוב, כן. מסנכו השם אסנעו ועסקי ממכו עסקייתות תכליסינו סניישים. שרתי משהו כזה, בחצי מהמזמור הזה שרתי. הם אמרו, טוב, נו, זה גם אנחנו יכולים. עכשיו מישהו אומר, ואז הם שרו ניגונים, אלה שהם בעלי מנגן, שרו כמה ניגונים מובהקים של חב"ד בלי מילים, ששרים בלי מילים. אבל הוא נראה לי שהם מבינים, כאילו מה זה משנה, מבחינתם זה ניגונים, כאילו זה לא מבחינת... לא, העניין מבחינת, מה זאת אומרת מבחינתם? מבחינתם של חסידי חב"ד, לפני שכן, מערכת חב"ד הפכה מערכת ארגונית, וכשהייתה מערכת רוחנית, אז מה שחשוב, שיהודים מתחברים לרוחניות, זה הדבר הגדול והעצום, כמובן. אז היה הרב שאול קוסובסקי, הוא היה עורך דין לפרנסתו. כן. ואז בכולל חזון איש מנו את חברי ההנהלה וכתבו עורך דין הרב שאול קוסובסקי. אז הוא התרם ביותר ואמר, מעניין, אם הייתי לפרנסתי עובד בתור אינסטלטור, אז הייתם כותבים האינסטלטור הרב שאול קוסובסקי. אז זה לא פחות מכובד, לפחות לא פחות מכובד, כן? אז מה אתם כותבים עורך דין? מה קרה? מה אנחנו פה? משרד עורכי דין, זה כל חזון איש, כן? הרב שאול קוסובסקי. אבל הייתם כותבים האינסטלטור הרב שאול קוסובסקי? זה לא. כן, אז אל יגיד אדם, אני ראש עיר, אני שר העיר וכו'. כן, אז שכל ומידות, זה הרשות. אז להיזהר מאוד שמקרבים, כן. טייב, אני צריך להמשיך. היה ממש כיף. תודה. בעזרת השם, כן נזכה וכן נוסיף ללמוד במילי דחסידותא, בביתניא קדישא ובפרקי אבות. והקדוש ברוך הוא ימהר את גאולתנו בקורא. אמן.